איפה צריך? אני פה. הוא עושה לנו חד שפורי. לא, לא עושה חד שפורי, הוא עושה לחם. הוא לוקח, מותח אותו על ה... איך אומרים לחם? אני רוצה לראות, לא מבטא. פורים. אתה יכול להראות לנו קצת? וואו. אתה יכול לראות את הצורה, המותח הזה. וואו, לבכתי. וואו, זה כמו הראש הקבצה של קדישמן. נכון, נכון, נכון. האוזניים תקרא בשקרו, אבל... תסתכלו למה צומעה על ההייטק כדי שאתה פה... למה הם עושים את הצורה הזאת עם השני שלום גורים? שאין פה נמשוך. שאין פה להחזיק. במחנה יהודה היה רק כזה וסבא שלי היה לוקח אותו מכל פעם לאכול ובגלל שזה לא יכול להיות שזה לחם גיאורגי חושב שזה לחם ערבי זה נראה כמו פנים של כבש נכון, קדיש מה אוויר הוא עושה לכל אחד אחד, איזה יופי, זה משהו עושה בזה. כל אחד אחד. יש מישהו שרוצה לנסות לעשות את זה? לא, לא. לא, אני רוצה שיצא טעים. לא משנה, אנחנו נצא כמה שזה, ואחר כך נתחיל. צריך לשים את הכפפה הזאת, לא? אשכרה זה קדיש מי. טוב, הבנו אותם, בואו נאכל, בואו נאכל. לא, עכשיו צריך לראות שאני מוכן. מישהו רוצה לעשות שם? אתה רוצה לעשות את זה? יאללה, נכנס לך. מישהו רוצה לעשות את זה? בחנה, תעשה צורה. אפשר לעשות מיקי מאוס או רק חייב לכניסה? לא, כי אם מיקי מאוס אני מוכן. מיקי מאוס. אלו מה, למה רק כבשה את שלישתו? הצורה הזאת זה הצורה שנאפת נכון. דני, אתה מסתיר. זוס, רון, זוס, תן צלם. אבל אם מישהו רוצה לנסות לעשות, מוזמן. יאללה, דני, קח אותו. דני, אתה מסתיר. דני, אתה מסתיר, כמה פעמים? יאללה, שתוק. מה, אתה אדם אומר הפעם? כמה זמן צריך להיות? כמה זמן? 5 דקות. 5 דקות? 5 דקות. דני, אתה מצליח להסתיר לנו. לא. אתה צריך לראות עליי, לא עליו, לא? מחנה, אתה יודע לעשות כזה את דבר? אני אעשה עוד מעט. זהו, גמרנו, סגרנו את התנור, מה אתה תעשה? זה חלק מהסרט. זה בלי גבינה. מי חד שבלי גבינה? לא, לא, זה רק לחם. רגע. אבי, יש פה אחרים. טוב, אני חם פה. צורה בלתי רגילה? כן, פה זה נכון. אתה רק תעמוד כאן ואתה יכול לצלם הכל לשם. לא, אבל אז, לא, כבר צילמת. צילמת, אז תסגור.